בעזרת השם, מתכננים ומשתדלים עכשיו לשפץ את הבית כנסת. ברוך השם, בבית כנסת כאן לומדים פה תורה, שלוש תפילות, הרבה תשובה, הרבה התחזקות, הרבה שיעורים יש פה. עם ישראל היקר, כולנו פה ביחד, במקום הקדוש הזה, שמחים, עושים תשובה, לומדים תורה, מתפללים, כל אחד בעין יפה יבוא, יחזק אותנו, יחזק את המקום, יהיה לו ברכה והצלחה, אמן. תבוא לחזק ולתרום בעין יפה. תבוא על הברכה, בזכות רבנו הקדוש. כל מי שרוצה להשתתף בבניין הבית כנסת, מוזמן להתקשר למשרד של שקייל תהרוג, ויהיה לו זכות להשתתף בבניין בית כנסת, שחזל אומרים, זה בית מקדש מעט, זה השראת השכינה, תבוא עליכם הברכה.